חשבתם פעם על נושא שמעניין אתכם ואיך הוא מיוצג בעולם? אולי על כתבות זרות בשפות שונות אבל אין לכם כוח לחפש אותם? כצרכני חדשות אנחנו מוגבלים לתוכן מקומי, מוצפים במידע לא רלוונטי ומפספסים את ההזדמנות להיחשף לעולם ולהרחיב אופקים. שלום לכולם, קוראים לי דוד אוחנה ואני רוצה להציג בפניכם את המערכת שבניתי, News.ai. News.ai זו מערכת שמאפשרת לכם לקבל ישירות למייל או לפלאפון מספר כתבות עדכניות מכל העולם לפי תחומי עניין ושפה שבחרתם. בואו נראה את המערכת. לאחר שנכנסנו לאפליקציה שלנו, ניתן לראות שיש לנו שלוש אפשרויות. יש לנו אפשרות לראות את מספר השפות שהגדרנו מראש, וכמובן להוסיף עוד שפה. יש לנו אפשרות להוסיף את הקטגוריות המועדפות עלינו, הגדרנו מראש, ואת האפשרות לקבל את הכתבות. בקבלת הכתבות, יש לנו את האפשרות לקבל מספר כתבות האחרונות, לא בהכרח מסוננות לפי קטגוריה מסוימת. יש לנו את האפשרות לקבל לפי העדפות שהגדרנו מראש, ולפי קטגוריה שלא בהכרח מוגדרת לנו במערכת. אנחנו נבחר לקבל באמצעות הקטגוריות שיש לנו. את הכתבות ניתן לקבל באמצעות האימייל, ה-SMS או הוואטסאפ. אנחנו נבחר לקבל שתי כתבות בתוך ה-SMS שלנו. ניתן לראות שקיבלנו שתי כתבות ל-SMS שלנו. בכתבות אנחנו רואים את הקישור לכתבה, אנחנו רואים את כותרת הכתבה, אנחנו רואים סיכום קצר ותאריך פרסום הכתבה. כעת נעבור לראות את מאחורי הקלעים של המערכת. המערכת שלנו בנויה בארכיטקטורת מיקרו-סרוויסים. כאשר את בקשות הקליינט נקבל באמצעות שרת ה-Gateway, שידע לנתב את הבקשות לסרוויס המתאים. את הבקשות הסינכרוניות הוא ינתב באמצעות בקשות REST API, ואת הבקשות האסינכרוניות הוא ינתב באמצעות Kafka. המערכת שלנו מאובטחת באמצעות JWT ומשתמשת ב-Keycloak כשרת אותנטיקציה. Keycloak מבצע גם את האימות למשתמשים בכניסה, מוסיף את המשתמשים בהרשמה, ומנפיק לנו טוקנים כולל רפרש טוקן. את המידע ששייך לקליינט ננהל באמצעות הדאטה מנג'ר, שיודע בנוסף לדבר עם ה-Keycloak על מנת להוסיף יוזרים, לבצע אימות בכניסה ולקבל טוקן חדש באמצעות הרפרש טוקן. כמו כן, הוא ידע לנהל את כל נושא העדפות והשפות של המשתמש. את כלל המידע הוא ישמור באמצעות PostgreSQL. בנוסף, יש לנו את ה-News Manager שאחראי לנהל את כל נושא הכתבות. את הכתבות אנחנו נקבל באמצעות בקשת API מ-News.io. תהליך קבלת הכתבות מתבצע בצורה אסינכרונית באמצעות Kafka. לאחר שקיבלנו את כלל הכתבות, אנחנו נשלח אותם ל-LLM כדי שיסנן אותם בהתאם להעדפות משתמש. ה-LLM מקבל את הכתבות ומסנן אותם בהתאם להעדפות הלקוח. כמו כן, ה-LLM יסכם את הכתבות ויחזיר לנו שורת סיכום קצרה של הכתבה. לאחר שקיבלנו את התוכן המסונן והמסוכם מה-LLM, נשלח אותו לקליינט באמצעות שרת הנוטיפיקציה להיכן שהקליינט ביקש לקבל אותו. תודה שצפיתם בסרטון שלי, ואשמח לעמוד איתכם קשר בכל הערוצים הרלוונטיים.